זה עוד אחד. עוד אחד? כן, מה יותר יפה? הצהוב או הכחול? איזה ריח טוב. לא, דני, אל תיגע. וואי, זה חם. קבל את הידיים שלי. נורא וזה חם זה. מה זה כפות האלה? אוקיי, עכשיו... א' לא קח, חם. תדליק, תעשה גחל. וחוסלים מה עושים? אתה רגל בזה? איפה אני שומר? זבוש, איפה אני שומר? לא, תצא פשוט, תעשה חזרה וזהו, מה צריך? וידאו. לא רוצה מזה, נו. לא, תעשה צעד, לא, תעשה צעד. התורה, פספסת. לא, חיים זאת. עכשיו? חובר אותו. תעשו עוד פעם. לא רוצה אף פעם. שלי יותר טוב. תעשו עוד פעם. יאללה, עוד אחד עכשיו. לא, אני לא צריך. אתה יכול לעשות עוד פעם? סיימת הכל?